בשיעור הזה אנחנו נלמד כיצד אנחנו בעצם יכולים לעשות עוד קצבים. הקצב שעשינו הוא קצב בסיסי, קצב 4/40 או 8 שמיניות, שזה בעצם מאוד דומה. אנחנו עכשיו נעשה קצב 7 או 7 שמיניות. מצפה שמיד אנחנו נגן אותו מהר. אנחנו צריכים ללמוד אותו לאט. אז אם אני רוצה לעשות את השבע שמיניות הזה, הוא מאוד דומה לקצב שעשינו קודם. פשוט ההבדל היחידי הוא שבמקום שנעשה שלושה צלילים ארוכים ושניים קצרים, אנחנו עושים שני צלילים ארוכים, שלושה צלילים קצרים. אנחנו כל עצירה, גם בין הצלילים הקצרים, אנחנו ננשום אוויר. ואנחנו ננסה להשתמש בקול. ברגע שהתרגלנו לקצב, אנחנו מתחילים להשתמש בקולות.